צהריים טובים לכולם, יום שישי, הרביעי במרץ, השעה עכשיו 1:20 בצהריים, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. סרפינג ישראל, 4K. אז חברים, יש לנו ים ענק כרגע, גלים מאוד גבוהים, ים סוער. אתמול בשעות הלילה והיום בשעות הבוקר המצוף מדד את הגלים הכי גבוהים שראיתי עד עכשיו בחורף הזה. כרגע מזג האוויר התייצב, שמש בשמיים, מזג האוויר נוח, כמעט אין לו רוח וגלים מאוד גבוהים כרגע. ניתן לגלוש בחופים מוגנים מסוימים, לא בכולם, אבל בשעות הקרובות יכול להיות שהים ירד עוד, ולקראת השעה 3 נראה שיהיה אפשר לגלוש ברוב החופים המוגנים. מחר יום שבת הים נופל חזק, אבל סוול של אחרי הסערה, גלים מסודרים בזמן של 8 שניות. כרגע התחזית נותנת גלים של 30-40 בשעות הבוקר, מה שלא נראה לי כל כך הגיוני. יש מצב שנתעורר לגלים טיפה יותר גבוהים מזה. אבל סך הכל מחר ים מסודר וגלים טובים לאורך כל שעות היום. ביום ראשון כבר לא צפויים לנו גלים משמעותיים, וביום שני אולי עוד איזה במפ קטן של גלים, 30-40. נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם. אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב וגם לערוץ האינסטגרם בכתובת surfing.israel.4k. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום.